הרבה סוכני ביטוח פונים אליי ואומרים לי, תקשיב, עודד, אין לי זמן לפגישות, כל הזמן יש לי לחץ, אני לא מספיק, אני לוקח את העבודה הביתה, אפילו בחול אני עובד. חבר'ה, זה בגלל שאנחנו עוסקים בדחוף, ותמיד בא עוד פעם דחוף. אבל אם נתחיל ב10% מהזמן, נתחיל לעשות יותר חשיבה מה חשוב לעסק. ולאט לאט 10% נגדיל אותו ל-20%. פתאום אין לנו קרייסס, הכל מטופל, בתביעה הזאת היא מטפלת, פה המערכת CRM עושה את זה, ובעצם אנחנו מנוהלים ופחות מתנהלים. ולכן מאוד חשוב להתחיל להבין שזה הזמן הכי טוב לצאת לפעולה. הלקוח לאט לאט מתעייף מזה שלא מתקשרים אליו. הוא מתעייף מזה שפונים אליו סוכני ביטוח, וכל פעם אומרים, אני אוזיל לך, בוא נבדוק לך, בוא נוזיל לך, נבדוק לך. פעם אחת הוא יעשה את זה, ופעם אחת זה יותר מדי, כי הוא כבר עבר מכם. אני אומר, בואו נצא עכשיו, נכין את הכלים עכשיו, נתחיל לחבק את הלקוחות, כל מיני אינטראקציות, יכול להיות בוואטסאפ, יכול להיות ביום הולדת, אז חשיבה להתחיל לעבוד יותר על החשוב, ופחות על הדחוף, לאט לאט לבנות תוכנית עבודה, ואתם תראו, שהחיים שלכם רק משתפרים. אתם תעבדו פחות קשה, תרוויחו יותר כסף, ואפילו תתחילו ליהנות מהעבודה.